ג' מנחם אב הנושא רעידות האדמה בוונצואלה ובסן פרנסיסקו. מה צפוי בגמר המונדיאל? כל העיניים של העולם הנבער נשואות אל גמר המונדיאל שאמור להיות ביום ראשון הקרוב, ה' באב. תעשיית הימורים ענקית. לא יודע אם שמעתי על הימורים, האם המשחק בכלל יתקיים או לא. אולי כדאי גם על זה להמר. לפני כחודש וחצי זעזעה את ונצואלה רעידת אדמה נוראית, אולי כהקדמה למונדיאל. יוני 2026, שתי רעידות אדמה ב-7.2, 7.5 בסולם ריכטר בהפרש של כ-40 שניות. כ-5,000 הרוגים, עדיין אלפי נעדרים. כמה ימים אחר כך, תופעת טבע באותו מקום. שמיים נצבעים בצבע אדום, בוהק צבע דם, פחד. אנשים רואים איתות, אבל לא יודעים מי זה עושה את זה. המדענים מסבירים תופעה פיזיקלית ידועה, פיזור ריילי, מה שגורם לשמיים אדומים לפני שקיעה, פלוס סופת חול מסתורית שהביאה חול ממדבר סהרה עד ונצואלה. לא, רק לא להגיד שזה הקדוש ברוך הוא עשה. עם חוקי טבע או בלי חוקי טבע. בחודשיים שלושה האחרונים אסונות טבע נוראיים, רעידות אדמה, שיטפונות, שריפות, הרי געש. החפץ חיים, אחרי רעש אדיר ביפן שנהרגו בו עשרות אלפי אנשים, כינס את התלמידים ברדי, נתן שיחת מוסר, יש אומרים שגם קבע תענית. שאלו אותו, רבינו, ביפן אין יהודים, על מה כל ההתרגשות הזאת? אמר להם החפץ חיים, בא יהודי מווילנה לצרפת, לפריז, שומע הכל מסביב צרפתית, פתאום מישהו מדבר ביידיש, אל מי הוא מדבר? הוא מדבר אליך, רק אתה שם מדבר יידיש. הקדוש ברוך הוא, בכל אסונות הטבע, למי הוא מדבר? היפנים לא מבינים את השפה הזאת. הוא מדבר אלינו. הוא עושה אסונות ביפן, כדי שאנחנו נתעורר, ושחס וחלילה הם לא יגיעו אלינו. כמו שהיה בקורונה, זה התחיל רחוק, ובסוף זה הגיע אלינו. אומרת הגמרא במסכת ברכות דף נ"ט, לא נבראו רעמים אלא לפשוט עקמומית שבלב, שנאמר בקהלת פרק ג', והאלוקים עשה שיראו מפניו. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא באסונות הטבע, זה כדי שיראו מפניו, כדי שיתעוררו. נחזור עכשיו 36 שנה אחורה, אולי קצת סיפור אישי, תש"ן, חול המועד סוכות. אני ומשפחתי נמצאים בסן פרנסיסקו, שנת שבתון של אשתי, כבר כמה שבועות, כולם מדברים על משחק הגמר העולמי שעומד להיות בסן פרנסיסקו, בבייסבול. זה היה המשחק העיקרי בארצות הברית, ובקנדה, ובמרכז אמריקה, אמריקה הלטינית. בכל זאת זה נקרא עולמי, אבל עדיין התקרב המשחק. מאות אלפים, מאות מיליונים
העיניים שלהם בטלוויזיה, האצטדיון מלא. והנה, חצי שעה לפני תחילת המשחק, רעידת אדמה נוראית, 7.2 בסולם ריכטר. אני עוד זוכר איך אני תופס במכונית, בדיוק הגעתי לאיזה מארח, אז בזכות זה הייתי יציב, יכולתי לברך שכוחו וגבורתו מלא עולם. האדמה רעדה. היו 270 הרוגים, עיקר הנפגעים היו בגשר שחיבר את סן פרנסיסקו ואוקלנד. מוזר. הקבוצות שהגיעו לגמר זה סן פרנסיסקו ג'יינטס, ענקי סן פרנסיסקו, והאוקלנד אייז, אסים או אתלטס, שמות של כוחי ועוצם ידי. דווקא הגשר שמחבר את אוקלנד וסן פרנסיסקו, שם היו רוב האבדות. קטע גדול מהמפלס העליון נפל על המפלס התחתון. אפילו העיתונות הגויית כתבה יד הגורל בדיוק חצי שעה לפני המשחק. המשחק כמובן לא התקיים. אחרי כמה חודשים ראינו ביתד נאמן כתבה על האירוע הזה ועל הירושלמי, תלמוד ירושלמי. תלמוד ירושלמי, פרק 9, פרק הרואה, דן מה מברכים על הזוועות. זוועות זה רעידת אדמה בלשונה, תלמוד. שואל אליהו הנביא את רבי נהוראי, למה באות רעידות אדמה? אומר לו רבי נהוראי, בגלל שעם ישראל מתרשל במצוות התלויות בארץ, בקרקע, כגון תרומות ומעשרות, אז הקדוש ברוך הוא מרעיד את עולמו. אומר לו אליהו הנביא, אתה צודק, אבל כך עיקרו של דבר, זה העיקר. אלא בשעה שהקדוש ברוך הוא מביט בבתי תיאטראות ובבתי קרקסאות, יושבות בטח ושענן ושלווה, ובית מקדשו חרב, הוא אפילון נמלא חימה אף לעולמו להחריבו. הדה הוא דכתיב, כמו שכתוב בירמיה, שאוג ישאג על נבאו. על נבאו פירושו בשביל נבאו. בשביל שביתו חרב הוא שואג כשבתי קרקסאות בשעננן. והאצטדיון הזה שם בסן פרנסיסקו היה ממש נראה כמו איזה קולוסאום רומאי. נחזור עוד כמה חודשים קודם. עוד כשהיינו בארץ ישראל, פגשתי ידיד וסיפרתי לו שאנחנו עומדים לנסוע לסן פרנסיסקו. מה, השתגעתם? מה קרה? אני אומר לו. יש אנשים שגרים שם כל החיים שלהם. למה לחשוש? נכון, זה יושב על קו שבר, קו שבר שגורם סיכונים גדולים, אבל אנשים לא חוששים. אומר לי הידיד, תפתח את הגמרא, חולין צדיק ב', על 3 דברים הגויים עדיין יש להם זכויות. כתוב בזכריה, ושקלו וישקלו את שכרי 30 כסף. מה זה ה-30 הזה? ולאמר, אלו 30 מצוות שקיבלו עליהם בני נוח הגויים,
ואין מקיימים אלא 3. היום יש להם יסודות על 3 רגליים בסך הכל. 1, שאין כותבים כתובה לזכרים. יש להם משכב זכור, נורא והיום, אבל לא רשמי. ו1, שאין שוקלים בשר המת במקולין, אוכלים בשר אדם, אבל לא עושים את זה בפרהסיה, במקול, באטליז. ו1, שמכבדים את התורה. הלוואי עלינו. אומר לי אותו ידיד, בסן פרנסיסקו הולך עכשיו להחקק חוק חדש שמשווה את זכויות משפחות של זכר וזכר, או נקבה עם נקבה, עם משפחה נורמלית. הם הולכים להפסיד את אחת מהרגליים שלהם הם עומדים, אז איך אתה לא חושש? ואכן, כמה שבועות לפני רעידת האדמה, התקבל החוק הזה, ואז, לא זוכר, באותו יום, יומיים קודם, אחרי, אני מרגיש רעידת אדמה, 3 בסולם ריכטר, קלה, הזהרה, שלא שמענו, אף אחד לא שמע, וזה מה שקרה. רבותיי, כל כך הרבה אזהרות. ה' באב, יום ראשון, גמר המונדיאל. שוב פעם, אצטדיון ענק, תיאטראות ובתי קרקסאות. מי יודע? מי יודע מה יקרה? כשהיה הרעידת אדמה בסן פרנסיסקו עם כל כך הרבה איתותים, בדיוק חצי שעה לפני הגמר, לנו, בדיוק שעשו את החוק על שוויון זכויות למשכב זכור, זה קרה, אבל לא שומעים. מי יודע אם לא יחזור על עצמו, גם על לפני המונדיאל, ובמיוחד שאם זה כבר פעמיים יהיה חצי שעה לפני גמר, אז רק המדענים יגידו שזה במקרה. ומי מגיע לגמר? נבחרות ספרד וארגנטינה. ספרד, מרכז האנטישמיות לפני כ-500 שנה ועד היום. שם הייתה האינקוויזיציה הכי נוראית, העלו על מוקד באכזריות, רדפו מי שהאנוסים, אם תפסו אוי ובוי שהוא מקיים מצוות בסתר, גירוש ספרד, שיצא ב9 באב, כמה חיזוק היה לעם ישראל עם כל הכאב. ומצד שני ארגנטינה, נגמרה השואה, האנטישמיות הגדולה ביותר של הנאצים לכאורה חוסלה. לא, הארגנטינים, הרודן פרון אני חושב קראו לו, הם רוצים את הנאצים אצלהם, הם רוצים להציל אותם ממשפטי נירנברג, עושים קו הברחה מתוחכם, בסיוע של הכנסייה הקתולית, גם בגלל שאותו רודן היה באירופה, והוא תמך ברעיונות הנשגבים של היטלר יימח שמו,
וגם בגלל שהוא רצה את הידע ואת הכסף של הנאצים. לא סתם קוראים לארגנטינה על שם ארגנטינו, זה כסף. כסף יענה כל דבר. שם למשל, נאצים מחשימם, אייכמן, מנגלה, נורא והיום. אולי היה יותר מתאים שגרמניה תעלה לגמר. על כל פנים ספרד וארגנטינה. אז אני לא יודע, כמו שאז הגיעו האוקלנד אייז והסן פרנסיסקו ג'יינטס, והחורבן היה בגשר ביניהם, אולי זה קשור גם לכאן. מעניין, הגמר הולך להיות, אם הוא יהיה, בה' באב, יום פטירתו של הארי הקדוש. הארי הקדוש שגר בצפת, עיר רעידות האדמה, אולי זכותו תגן לפחות על היהודים שבאזור. ואיפה זה הולך לקרות? באצטדיון, שוב, זה נקרא ניו יורק, ניו ג'רסי. העיר ניו יורק במדינת ניו ג'רסי, זה איפשהו באמצע. ניו יורק, מעצמת העיר הגדולה ביותר של אדום. ומי בא להיות ראש העיר? ישמעאלי. ישמעאלי בעיר הגדולה של אדום. שנת 1190, באנגליה האנטישמית, מסעי הצלב, העיר יורק, בצפון אנגליה, טבח נוראי ביהודים, או יותר נכון, בעלי התוספות שהנהיגו את הקהילה, רבי יום טוב מז'אני, רבי אליהו ניו יורק, זה שסובר שצריך כל יום לפתוח את הקשר של התפילין, כי כתוב וקשרתם ולקשור מחזרה. נאום חוצב להבות, ומשכנעים את הקהל שלא יוכלו לעמוד אם יתפסו אותם הנוצרים ויכריחו אותם בעינויים להתנצר. ורובם שולחים יד בנפשם. האנטישמיות בהתגלמותה. ועכשיו מהגרים מאותה אנגליה, קוראים את שם העיר הגדולה, יורק החדשה, ניו יורק, והאירוניה של הגורל, של הקדוש ברוך הוא, שם צומחת הקהילה היהודית, האורתודוקסית, הגדולה ביותר בעולם. דרך אגב, בסן פרנסיסקו אני חושב שזו הקהילה הקונסרבטיבית והרפורמית הגדולה ביותר בעולם, מה שמתאים לטומאת משכב הזכור של סן פרנסיסקו, שם זה המרכז. לעומתה ניו ג'רסי, ברוך השם, לייקווד, ישיבה הגדולה ביותר בעולם. ראש הישיבה, הרב מלכיאל קוטלר, איש האמת, תקופת הקורונה, בלוף הקורונה, רובם של גדולי ישראל נפלו בפח השקר של הקורונה, של הממסד של משרד הבריאות, של עסקן ממסדי, שדרן ממסדי, רב ממסדי,
והורו לקחת את החיסון הנורא. את אלה שהרבנים שהתנגדו, אפשר אולי לספור על 10 האצבעות. הגדול מכולם, מה שאני מכיר מבחינת היקף השפעתו בעולם, זה היה הרב מלכיאל קוטלר. זה עיר האמת, ישיבת האמת. מקווה שכולם ילכו בדרכו. באותו מקום הולך להתרחש הגמר. נחזור אולי לשניות למסכת הרועה. היו שם עוד 4 דעות בגמרא, מדוע מתרחשות רעידות אדמה. אמר רב אחא, בעוון משכב זכור, ובסן פרנסיסקו, וואה, כמה היה. כמו שראינו, זה היה בדיוק שהעבירו את החוק. לצערנו, זה חודר גם לארץ, התופעה הזאת. ועוד עושים מצעדי גאווה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה זעזעת איבריך על דבר שאינו שלך, חייך שאני מזעזע עולמי על אותו איש. רעידת אדמה. ורבונן אמרו מפני המחלוקת. כמה צריך להיזהר ממחלוקת, ובמיוחד עכשיו שאנחנו בימי בין המצרים. רב שמואל אמר, אין רעש אלא הפסק מלכויות. נגמרת מלכות אחת, מתחיל שלטון אחד, לא יודע מה הולך לקרוא, אבל מעניין שהיום הכנסת ה-25, בעזרת השם האחרונה, פוזרה, שבת זה שבת, מה' באב, יום ראשון, אנחנו במצב בלי כנסת, בלי מבקר מדינה, מצפים למשיח צדקנו. השם יעזור שנדע אנחנו לשמוע כאשר הקדוש ברוך הוא מאותת לנו תופעות טבע, מלחמות, שנדע אנחנו לשמוע. אחרי הכל אנחנו עם סגולה, אנחנו היחידים שמסוגלים לשמוע את שפתו של הקדוש ברוך הוא. ברכה והצלחה.